היי נבל. היי עומר, מה קורה? את מוכנה לסכם את שנת 2020? אתה מתכוון ל-2021, כן? לא, עדיין לא התגברתי ל-2020, בואי לא נרוץ קדימה. אני מצטערת לבשר לך עומר, וגם אני עדיין מחכה שמישהו יחזיר לי שנתיים מהחיים, אבל שנת 2022 כבר פה, ואין לנו ברירה אלא להתקדם. טוב, בסדר, אני אעשה מאמץ. בכל זאת כן היו דברים מעניינים בהוליווד השנה. את יודעת למשל מי יהיו הסלבס שהכי עניינו את הקוראים? ברור, קים וקניה. האמת שלא, אבל אין ספק שהפרידה שלהם שפתחה את שנת 2021 הייתה אירוע מכונן ב-P+. וגם כשהם כבר לא ביחד, הם ממשיכים להזין את מדורי הרכילות, הוא בניסיונות להחזיר אותה אליו, והיא בזוגיות עם בחור שאף אחד, כולל אמא שלה, לא ידעו שזה יכול לקרות. כן, התברר שהשמועות היו נכונות, ופי דיווידסון, שהתחיל את השנה עם הדוגמנית קאיה גרבר, המשיך אותה עם כוכבת ברידג'רטון פיבי דינבור, מסיים אותה עם קים פאקינג קרדשיאן. כאילו, זה כמעט דמיוני כמו המחשבה שיום אחד קלוי תמצא בן זוג שלא יבגוד בה. אוקיי, אז זה כנראה לא יקרה, אבל כאן אני יכול להתנחם בעובדה שיש זוגות שעושים קאמבק גם אחרי כמה שנים טובות, ואני כמובן מדברת על הזוג ישן חדש, ג'ניפר לופס ובן אפלק, או בקיצור, בניפר, או לופלק. שים לב, אני המצאתי את זה, ולדעתי זה יתפוס. כן, שימי נקודת הנחה שזה לא יתפוס, זה מאוד 2004, בדיוק כמו הפעם האחרונה שהם היו אייטם. אני ממש לא מזדהה עם הרצון לחזור למישהו שזרקתי לפני כמעט 20 שנה, אבל הכי מפרגנת להם, ושמה, השנה הזו הייתה רכבת הרים עבורם. החל מהשמועות על קאמבק גלו יאמן הזה, דרך תמונות הפפראצי הראשונות, ועד האישור הרשמי שהם אשכרה זוג. נאחל להם שיסתיים טוב יותר מהניסיון הראשון, ורק אציין שאני בכלל בטים ג'ניפר גארנר. ויש עוד נקודת אור ב-2021, ומישהי שלהבדיל משאר העולם, הייתה לשנה מוצלחת במיוחד, וזו בריטני ספירס. שאחרי 13 שנים סוף סוף זכתה לקצת נחת ושופרה מהמשמורת של אבא שלה. אבי גם חגיגה עם הולדת 40 והתארסה לבן זוגה, אבל אני לא צריכה לספר לך את זה, אתה הרי נשיא מועדון המעריצים של בריטני בישראל. אני רק הגזבר, אבל היא בהחלט בטופ של מצעד ההזנות שלי בספוטיפיי. ואפרופו מלכות פופ, מדונה אולי כבר לא ממש שולטת במצעדי המוזיקה, אבל החיים האישיים שלה מעוררים אצלנו הרבה מאוד עניין. איך ידעתי שתדחוף את מדונה לסיפור הזה? זה שהיא נשארה מחוץ לחמישיית האייטמים הכי מקליקים, זה מחדל. רגע, אז מי בעצם בפנים? במקום החמישי נמצא תום קרוז, או שיותר נכון להגיד הפנים החדשות של תום קרוז, שזכו לשלל כותרות לפני חודשיים כשהגיע לצפות במשחק בייסבול בסן פרנסיסקו. כן, לא ברור בדיוק מה קרה שם, הרשתות החברתיות כמובן מיד העלו השערות ותיאוריות, המילים בוטוקס וטיפול קוסמטי נזרקו לאוויר, אבל התעלומה מעולם לא נפתרה, וכמה שבועות אחרי זו כבר נראה שוב כמו תום קרוז שאנחנו מכירים. ומגבר מבוגר אחד נעבור לגבר מבוגר אחר. במקום הרביעי נמצא במאי החביב עלינו ותושב של כבוד בישראל, קוונטין טרנטינו, שסיפר בריאיון שאימא שלו לא האמינה בו ובכישרון שלו, והוא בתמורה נקם בה ולא נתן לה אפילו פני אחד. כנראה שאימא טרנטינו לא שמעה את המשפט שכל ילד צריך רק מבוגר אחד שיאמין בו. הטוקבקים אגב היו מאוד חלוקים לגבי השאלה האם הוא צודק או לא, אבל מי אני שענה על זה? גם ככה המצב אצלנו הפוך, ואבא שלי עדיין קונה לי הכל. נעבור למקום השלישי. היא אחת הזמרות הכי מדוברות, אבל היא מככבת במדור בעיקר בזכות הלבוש המאוד מינימלי שהיא אוהבת ללבוש. גבירותיי ורבותיי, תאשימו את הג'וס שלה, אבל אליזו ממש לא אכפת והיא לא מרגישה צורך להשאיר מקום לדמיון. תאהבו אותי, תשנאו את זה, ליזו עושה שירות אדיר לנשים שלא נראות כמו הסטנדרט ולא מתנצלת על זה. להפך, היא מנרמלת הרום פלאס סייז יותר טוב מכל אחת אחרת. גרל פאוור! במקום השני, החבר של כולם, צ'נדלר בינג. אחרי שנים של תפילות ובקשות מהמעריצים, כוכבי הסדרה חברים סוף סוף התאחדו. אבל מה שהעסיק את המעריצים, חוץ משמועות על רומן בין ג'ניפר אניסטון ודייוויד שווימר, היה בעיקר מתיו פרי, שנראה, איך לומר, לא כתמול שלשום. כן, אז הוא היה קצת כפוף, הוא התנהג קצת מוזר, והתקשה לדבר במהלך פרק האיחוד. מקורבים שלו סיפרו שהסיבה הייתה טיפול שיניים כואב שהוא עבר כמה ימים לפני כן, המעריצים העלו השערות משלהם, ואז גם התברר שהוא והרוסה שלו, מולי הורוביץ, בדיוק נפרדו. לא נעים. נחזיק לו אצבעות ששנת 2022 תהיה מוצלחת יותר. ומה במקום הראשון? עכשיו דמיינו מוזיקה דרמטית ברקע? זהו, אז אני חושבת שלא צריך כאן מוזיקה דרמטית, להפך, אולי משהו בסגנון של It's getting hot in here. So take off all your clothes, כי הכתבה שהצופים הכי קליקו עליה ברכילות מעבר הים היא קריסטינה אגילרה,
שהתרחצה בבריכה בבגד ים קטנטן שחשף הרבה מאוד אור. כבוד לקריסטינה, כבר רבים וטובים, או שבעצם רבות וטובות, ושוב אני אשאל איך מדונה והתמונות שלה בלי בגדים לא נכנסו למצד. עומר, אנחנו לא נכנסים לוויכוח הזה שוב. עד כאן המצד השנתי שלנו, תודה שהייתם איתנו, ועכשיו תורכם לכתוב לנו בטוקבקים מה חשבתם ואיזה נושאים עניינו אתכם יותר. ויאללה 2022, אנחנו מוכנים לקראתך, bring it on. שנה טובה.